תגיד אח שלי, מה אתה אומר? אולי נעשה איזה שיפוץ לקבר של רבי נחמן, שיראה הבית של הצדיק יותר יפה? טוב, יאללה, בואו נארוז את הבגדים, נצא, בלי להתמרמר. טוב, יאללה, יצאנו אחי? נו, יאללה, אני בא לאסוף אותך. אריות מהגבעות לא באו לדבר, יו, הם באו לעשות. אריות מהגבעות, הלב על השולחן, הידיים עובדות. אריות מהגבעות, ביתו של הצדיק לקשט ולייפות, יו, יו. אריות מהגבעות, חדורים מטרה ללעוס את המניות. מביאים לו לבנים, כל אחד בוער בפנים, לא מוותרים על הצדיק, עושים חדש נראה מבריק. מהארץ דוכלאו, נתיב ללב של כולם, מסביב אל השעון, זה מעל כל היגיון. תן לי את המלש, תן לי מסטרינה, תן לי את המברשת, תן לי את הצבע. זה ביישוב של האיחוד? רוצים שאני אעזור? לא. השיפוץ הוא מבחוץ? וגם בשירותים? לא. מהארץ דוכלאומן, להיטיב ללב של כולם, מסביב אל השעון, זה מעל כל היגיון. אריות מהגבעות, אוהבים את הצדיק? אהבה אמיתית. אריות מהגבעות, כלי עבודה, תבן ותית. אריות מהגבעות, עבודה יהודית, מקצועיות נחושה. אריות מהגבעות, לכבוד רבי נחמן זה סיפור אהבה. רבינו הקדוש אומר שאצלי אף אחד לא הפסיד. מהארץ דוכלאומן, ורבינו הקדוש אומר שאצל מי שהוא לוקח הוא נותן. להיטיב ללב של כולם. רבינו נחמן בן פייגל, שחוסו יוגן עולנו, ועל כל ישראל עולנו, כל שתיקון הכללים. העולם ראוי שיתבעו על גודל האפר, העולם ראוי שיתבעו על גודל האפר. שיש בין העינים, שיש בינינו, שיש בין העינים, שיש בינינו, שיש בינינו. אוי לא רואי שיתמאי, איי איי איי, ורק אתם החזיקו עצמכם ביחד, ורק אתם החזיקו עצמכם ביחד, שיתמאו, שיתמאו על גודל האהבה שיש בינינו, שיתמאו, שיתמאו על גודל האהבה שיש בינינו. על גודל העולם ראוי שיתמאו
בינינו, שיש בינינו, שיש בינינו